מה קורה חברים? כאן ליאור. היום אנחנו בסרטון חדש. אז שני זה את שם נאצ'ו גימל. זהו, תתרגלו לזה. תתרגלו בכלל שם רגיל. סתם. אוקיי, אז נאצ'ו גימל. שלום נאצ'וס. טוב, זה יאללה, סתם דבר. זה שחקן חדש. נו. איזה שיער נעשה. מה נעשה אותם כבר? Bien. Latín. The big click. Mío. This is small. No, no, medio. Normal. משחק הישרדות, כנראה. זה גרפיקה ממש יפה, לא מבין למה אנשים לא אוהבים אותה. יואו, כמה צריך את למות. שכחתי איך פה מהם. שתי בוטים כאלה, אני רואה פה מהם. NPS SPN כזה. לא ממש זוכר איך קוראים להם. היה, היה, היה. שלוש קופר, קופר, אבל קופר זה. לוק, מה קורה לוק סקייווקר? טוב, איפה נעשה את ביתנו? לפחות את כל העצים האלה. טוב, אז אני אגמור לחות את כל אלה ואני אחזור אליכם. אז חזרתי, נראה לי שזה מספיק, אני לא בטוח כל כך. כן, זה בטוח מספיק. כל הבית יהיה פה, כאן. פיקקס. אוקיי, רק אני אחצוב קצת אדמה. לא, דווקא זה עדיין לא in the sun.
Ma. טוב, חזרתי, חזרתי קצת, שמתי פה. זהו, אז עכשיו נתחיל לבנות את הבית. אני אעשה את זה, אני לא אעשה את זה בהילוך מהיר, כי זה כל המשחק בעצם. לבנות את הבית. ו... אז כאילו זה כל 176, וואו זה מדהים, זה כאילו בעצם כל המשחק. טוב, הסרטון הזה נגמור ליצור את הבית. וזהו, זה ייגמר הסרטון. נעשה את זה כזה, עוד לא ארוך יותר. אוקיי, ככה. זה איך שלא קוראים לזה. Workbench. עושים את זה ב-6. אוקיי, Workbench. אוקיי, זה מעצבן הרגיל למיינקראפט שזה. אם אתם שמעתם אותו, אז עד יעשה לא שמעתם. שנייה, חוזר. חזרתי, סליחה על זה. זה. שתיים. מלא כאלה. גם מניסיון. אוקיי, אז את זה אני גם לא אעשה בהילוך מהיר, כי אין מה לעשות. אז כאילו, אז מה אני אדבר איתכם? מה אני אומר? כן, סרטונים יעלו בימים שישי ושלישי. מה כאילו מטומטם? למה הם יעלו בימים שישי? איזה כלב יש לי. טוב, אז סליחה. סרטונים יעלו בימים שלישי ושישי. למה בימים אלו דווקא? בגלל ראשון אני מצלם, שני אני עורך, שלישי אני מעלה, אז ואחרי זה רביעי זה, חמישי זה, שישי זה. אז יעלו כל שבוע בימים שלישי ושישי באיזה נושא שאתם רוצים. אוקיי, אז... טוב, רגע. כמה הפרעות בסדר אחד. מה אני רוצה? אוקיי, פטיש. פטיש. אם אני לוחץ פה יש את כל הדברים שאני יכול לבנות כרגע. פטיש. פטיש אחד. עם הפטיש אני יכול להרוס את אלה.
עכשיו אני אבנה את הדלתות ונגמר הסרטון. דלת. דלת אחת. אוקיי, אז כאן נגמר הסרטון שלנו, בנינו את ההתחלה של הבית, עוד לא גמרנו אותו, אנחנו לא קרובים לגמור אותו. אז כאן נגמר הסרטון שלנו, תעשו סאב, לייק, ויאללה ביי.